סתם נשמע. יש לי חבר שקוראים לו אני, אנחנו לא כל כך דומים, אבל הוא מזכיר לי את עצמי. יש לו תחושות, הוא משתף לפעמים, לפעמים הוא צריך את השקט שלו, אז יושבים ושותקים. לעומק או כוונה, ולפעמים סתם בצחוק. לפעמים אני סתם מנסה להיות עמוק, ולפעמים מבולבל, ולפעמים הוא טועה, אבל אני כאן בשבילו, אז זה לא משנה, כי אני לא נשאר כשכבר נהיה מאוחר. ואני לא נשאר, לא, זה לא אותו הדבר, זה לא אותו הדבר, זה לא אותו הדבר. אז יש לי חבר שקוראים לו אני, חברה שלו יפה, אבל היא קצת ביישנית. לפעמים אני קצת מדבר איתה, בדרך כלל זה בגללו. מסתבר שהיא גם מבולבלת, אבל בכלל לא בגללו. זה קשה לנסות לסדר הכל במצב כמו שלי, שיש לי גם בעיות לסדר משל עצמי. אם נחכה למחר זה כבר אולי יהיה מאוחר מדי להיות איתו, כי אני לא נשאר כשכבר נהיה מאוחר. ואני לא נשאר, לא, זה לא אותו הדבר, זה לא אותו הדבר, זה לא אותו הדבר. אז יש לי חבר שקוראים לו אני, והוא הכי טוב בעולם, אבל הוא לא